סיסרנגה. ולתומר חכם. בוקר טוב. שאוהבים לנגן ולשיר בלוז רוק מודרני. אמת, אמת. אז טיול משותף של אחרי הצבא? טיול משותף. שחשף ופתח לנו רבות. הכרתם לפני או שהכרתם בתאילנד? חווי ילדות. אז נסעתם יחד לתאילנד. נכון, הרבה שנים. זה היה הצעד הראשון בעצם בחיבור מוזיקלי. כן, בהודו, נפאל ותאילנד. עכשיו בתאילנד, התחלנו לגן ככה. לפני הטיול התחלנו. בשביל החברים. תפס תוצא. ובהודו נחשפנו לכל העולם. אתה יודעת כמה מוזיקה יכולה לחבר בין אנשים. ואני ותומר פשוט התחלנו לגן, והתחלנו לגן עם מלא אנשים, ופתאום משהו שם, אתה יודע, משהו שם קרה, אתה מבינה? אבל אתה יודע, בעוד בדרך כלל לוקחים את הגיטרה ומנגנים ככה מסביב למדורה את שירי ארץ ישראל, אתם חברתם לרוק, בלוז, משהו... איך התחברנו לבלוז? כן, אתם חברת צעירים, בבלוז זה בדרך כלל מוזיקה כזאת של... זה בא מהבית, תראי, בסופו של דבר. כאילו, זו מוזיקה שגדלנו עליה, אני גדלתי עליה, גם הוא נראה לי קצת. קצת, גם של עשרה ידע. הוא חשף אותי חבר על הזמן. כן, אני גדלתי למוזיקה, כאילו, לרוק מגניב, לבלוז, לג'ימי הנדריקס, לזפלין, כל זה. והמשכתי, והתחלתי לתפוס, תפסתי גיטרה פעם ראשונה בגיל 16, קצת מאוחר. אבל כן. אבל הדבקת את הפער. הדבקתי את הפער, וכן. עכשיו בתאילנד, שיש לנו מלא במות פתוחות ומנגנים, והתחלנו לעלות, אני והוא, ומנגנים לאנשים. דבר על זה חיידה. והתורת האנשים נהנים, התורת התיירים, התאילנים, התורת התאילנים כזה, מתחילים לרקוד, אתה לא מבין מה קורה שם אפילו, וזהו, ובאנו לארץ, זה נשאר איתנו. התחלנו לפתח את זה, התחלנו ללכת לפאבים, לבמות פתוחות, והתורת הטירוף, יש שתי פושמים. והבנתם שזה מה שאתם רוצים לעשות? אמת. כן, אתה עוד בנוסף לסטודנטים במשרה מלאה, ובכל דבר. מה אתם עובדים? אני עובד תקשורת בניהול. מיכל המינל. אני עובד בכלכלה, כן. כן, אני עובד בכלכלה. בסדר, אז הוא יעזר לכם את יחסי הציבור, ואתה תדאג לחשבונות, והכל בסדר. נכון. אני רוצה לשמוע אתכם. קטע קצר. אין לי סטום. אין לי סטום, זה השבוע. אין לי סטום. כן? בוא נגיד השם שייכנס. יאללה. צא, שיוצא. Yeah.
בואה.